שלום, בוקר טוב, ערב שבת שלום, מבורך מאזיננו היקרים, מאזיני רדיו גלי ישראל, ערב שבת קודש, פרשת כי תישא, שבת פרה, השעה 11:08 דקות כאן, ואנחנו מיד ניגשים לתוכנית חיים כהלכה עם הגאון הגדול, רבה של העיר צפת, חבר מועצת הרבנות הראשית ונשיא איגוד רבני ישראל, הרב שמואל אליהו, שישיב לשאלות המאזינים בענייני ההלכה. ערב שבת קודש, כאמור, מפיק אותנו וערך אותנו יחזקאל בן שמואל. מספר הטלפון שלנו שאנחנו מפרסמים כדי שתוכלו לעלות לשידור ולשאול שאלות את כבוד רב בשידור חי, וגם לשלוח לנו הודעות SMS 072-322-9494, 072-322-9494. אתם מוזמנים להתקשר ולהציג שאלות לכבוד הרב, ואנחנו מן הסתם היום מאזינים עיקרים, נדבר על העניינים של הקורונה, שהקדוש ברוך הוא יוציל אותנו וישמור את כל עמו ישראל בעזרת השם. ואני כאן בדרך שמעתי שמספר החולים עלה ל-126. שלום כבוד הרב. הרב איתנו? אתכם לגמרי. שלום כבוד הרב. לגמרי אתכם. מה שלומכם? מה שלומכם? מה המצב של עם ישראל הרב עם הקורונה? תשמע, אנחנו פה מצפת רואים את הכנרת שהתמלאה עד למעלה, וממש, אני לא יודע אם זה יהיה היום או בימים הקרובים, יפתחו שם את הסכר, ואנחנו רוצים להודות לקדוש ברוך הוא על כל גשמי הברכה שהיו השנה. אתה שואל אותי איך זה קשור לקורונה, ואני אגיד לך. הגמרא אומרת שדוד המלך, כשהיה לו מגפה בארץ ישראל, אז הוא תיקן לברך 100 ברכות. וזה עצר את המגפה, כך כתוב, הטור מביא את זה בשולחן ערוך. טור שולחן ערוך כתוב שם. שזה תקנה לעצור את המגפות, זה פשוט להסתכל על הכל בעין טובה, ולברך, להגיד, לברך את השם יתברך. אז חשבתי בליבי, מה אני יכול לברך את השם? מצאתי הרבה יותר ממאה. אבל למשל זה, או למשל, שלא, ברוך השם, שהשם ישמור, אבל עד היום לא נפקד ממנו איש. זאת אומרת, באיראן מתו אלפים, בטורקיה מתים כל יום מאות. ברוך השם, בארץ ישראל אפילו אדם אחד לא מת, ויהי רצון שימשיך ככה. אז פשוט צריך, לא יודע מה, לרפוד להשם יתברך, להגיד לו תודה, אתה יודע מה חשבתי יותר טוב אולי? Yeah. אתה יודע, במוסף של שבת יש כתר, נכון? כן. השנה, בשבת לא צריך להגיד את הכתר, עם הניגון הכי טוב שיש, עם המקם הכי מקם שיש. אתה יודע, אני קצת בענייני החזנות, השבת, יש מקם שנקרא חיג'אז, שזה מקם עצוב, למה? יש כמה פעמים בשנה את זה, כי העגל וזה, אתה יודע, אז כן, בישראל. אז עושים קצת בקם עצור, אבל אני חושב שצריך שנות את זה, הרב אומר, לא? באמת, אנחנו, אנחנו בארץ ישראל פרו, פשוט צריכים לדעת, קודם כל, זה באמת. זה לא יאומר הדבר הזה. קודם כל, תראה מה זה, שהאויבים שלנו חוטפו את זה בצורה הכי נוראה. אני ראיתי מאמר שכתב גיא בכור, על מה שקורה באיראן, זה פשוט לא יומן כי יסופר, הוא מביא שם עשרות תמונות של אנשים זרוקים ברחובות, מתים גוססים, אף אחד לא מטפל בהם. זה לא יומן, זה אומר שזה פשוט גמר שם את כל ראשי הממשל, ונסראללה וכל חבריו, כל מי שהיה בקשר עם המצורעים האלה באיראן, כל מי שקיבל להם כסף נגד עם ישראל, כל מי שנפגש איתם, חטף את זה בצורה הכי קשה. אז הסגולה הטובה ביותר נגד הקורונה זה לברך 100 ברכות. צריך גם לחוץ ידיים כמובן, ולשמור על כל הכללים. אבל לא, אז אדם, אני הצעתי לאנשים שבשבת הזאת, בסעודת שבת, משחק שיעשו עם הילדים כסגולה נגד הקורונה. תגיד לכל ילד, תגיד תודה על דבר טוב שקיבלת מהקדוש ברוך הוא. אז הוא בטח יגיד את זה טוב. כל אחד ימצא איזה דבר טוב, נכון? קיבלו חופשה היום. הנה, יש להם סיבה להגיד תודה. אז כל אחד יגיד תודה על דבר אחד שיש לו, וכמה שאנחנו מברכים יותר ברכות הקדוש ברוך הוא לטובות שהוא עושה לנו,
זה יותר עוצר את הזה. הודו להשם כי טוב. כי לעולם חסדו. כי לעולם חסדו. ברוך השם. אז אני רוצה לומר לכל המאזינים, השבת הזאת, תעשו משחק, אפילו אתם זוג צעיר, רק אתה ואשתך, אתה תגיד דבר טוב, אשתך תגיד דבר טוב. אתה תגיד דבר טוב, אשתך תגיד דבר טוב. כל אחד, תחפשו, ועל כל דבר תגידו תודה להשם יתברך, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. זה סוג של מאה ברכות. ברוך השם, ברוך השם. ובאמת, כן, כן. כן, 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 לא, להמשיך. מה שאתה אומר, כן. לא, אני אומר, הרב, שמעתי, צפיתי בסרטון של הרב, וזה חשוב מאוד אולי להדגיש את הדברים לציבור המאזינים, שאולי קצת טיפה, הייתי אומר, מזלזלים, וזה באמת גם המקום להגיד, באמת יישר כוח לראש הממשלה, לראשי מערכת הבריאות, שבאמת, בניגוד למדינות אחרות, וגם ראיתי מה שראש ממשלת איטליה אומר, שאל תעשו את הטעות שאנחנו עשינו, זלזלנו, והנה באמת רואה שבאמת השלטונות כאן, הכבודו הרב אמר שזה מצוות עשה, לקיים את כל ההנחיות של משרד הבריאות, יש כאלה שמזלזלים. מה הרב אומר מבחינה הלכתית על כל הרב? כמו שאמרת, כל מי שיושב בבידוד מקיים בכל רגע, אני אמרתי בסרטון שתי מצוות עשה, אמר לי הרב יקין לבנון שהוא עצמו בבידוד, שלוש לפי דעתו. ואני אמרתי, אחת, ואהבת לך כמוך, מי שנמצא בבידוד, למה נמצא בבידוד? כדי לא להזיק לאנשים אחרים, נכון? אז ואהבת לך כמוך, זה מצוות עשה מן התורה, מצווה חשובה, שהכל תלוי בה. ומצווה שנייה שהוא מקיים, נשמרתם עוד במצוותיכם. ואם אדם יוצא מבידוד, וחליל להדביק מישהו אחר, השם ירחם, אין תרופה למכתו. כל מה שיעשה כל החיים שלו לא, לא, לא יחפר על מה שהוא עשה. אז אמר לי הרב אליקים, יש עוד, שכתוב, מצווה, לא תשים דמים בביתך. שהלכה שאומרת שמאדם יש לו גג, צריך לעשות לו מעקה, שאנשים לא יפלו, נכון? כן. אותו דבר, אם יש תקלה, פיל אבן מושת הרבים, אנשים יכולים ליפול בה. צריך להוציא את זה, שלא יעשה תקלה, בור מושת הרבים. אדם צריך להיזהר לו להסיר את המכשולות. מה יותר מכשול? מכשול, להדביק בן אדם בווירוס או אבן ברשות הרבים? אין ספק שלהדביק אדם בווירוס זה יותר חמור. אז אם אדם נזהר דברים האלה, הוא מקיים מצוות. כל שנייה שהוא בבידוד והוא לא יוצא החוצה, הוא מקיים שלוש מצוות, שתי מצוות תעשה, אחת לא תעשה. נו, מה, ובטח אם אנשים שומעים אותנו, בטח ידעו, אבא, שכחת עוד איזה אחד. אז כנראה ששכחתי. הם מוזמנים להתקשר ולהגיד לנו, טוב. בטח. יש מצווה לברך, והרב אליהו, הרב שלום היה אומר, לברך בשמחה. בשמחה, בשמחה, בשמחה. כשלא מברך בשמחה, זה פי אלף יותר חזק. אתה מברך שהכל, תברך בשמחה. כשלא עשה ניגול, תלך בשמחה. אתה עושה פוקח עברים בשמחה, יוצר המאורות בשמחה, מגן אברהם, כל בהתלהבות, בשמחה, מכל הלב הנשמה, זה עושה ניסים. ברוך השם, צריכים ניסים, עם ישראל צריך ניסים. כן. מישהו אמר לי שהבוקר בפרשה, שהכל רמוז בפרשה, גם הקטורת שזה, כבוד הרב דיבר על זה, שזה חשוב, מונע מגפות, כן. גם העניין שלה, ורחצו ידיהם ורגליהם, להתאר, כן, יש את הכל בפרשה, זה רמוז. ואמר לי עוד מישהו, עצה ופשט, אני חושב, גם אפשר השבת לעשות מבצע תהילים. זאת אומרת, כל אחד אומר לעצמו, אני במשך השבת גומר את התהילים. אחד אומר, כולנו יחד, אני ואשתי יחד נגמור את התהילים, או אני ואשתי וילדי נגמור את התהילים. ולומר את זה בשמחה, זה דבר עצום, עצום, עצום. יש הרבה עצות טובות לעולם. טוב, אנחנו בהמשך התוכנית בעזרת השם ודאי עוד נשמע הרבה עצות. מספר הטלפון שלנו 072-322-9494 072-322-9494. יש לנו שיחות. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. עם מי הכבוד? עם אהרון מהשומרון. כן. שלום הרב, לגבי מטפחת של נגד הפלות שמובא בשם הרב אליהו, זה מטפחת שמראש
מתנים עליה שהתשמיש, שיהיה מותר להשתמש בתשמיש של קדושה, או שזה מטפחת אחרת? איך משיגים אותה? איך עושים אותה? שאלה טובה. זאת אומרת, בדרך כלל, אדם תורם את זה לבית כנסת, את המטפח לספר תורה, אז הוא תורם אותה לפי דעת הגבאי. אז אם אדם בא לגבאי ואומר, תשמע, אני מבקש ממך את המטפח לספר תורה, ונסביר טיפה את הסיפור. יש סיפור שמספר רב שאול דימרי מטבריה, שהרב נתן לו רצה כזאת, בשביל אישה שהייתה מפילה, אמר על זה שתיקח מטפחת לספר תורה, ותקשור על עצמה, היא בעלה היה גניקולוג כמדומני, זה לא כל כך מתאים, ואוריל, ממש, וילדה, ומה שנעשו זה ממש ניסי ניסים. אז זה יכול ללכת לגביה בכנסת, אומרת, תשמע, כמה עולה מטפחת שזה כנסת, נגיד עולה 50 שקל, כך 200 שקל. את המצפחת מותר, הגבאי מותר לו למכור, והאדם מותר לו לקנות ולהשתמש בזה. ואיך אפשר להוריד את הקדושה? הוא נחשב כאילו כמו העיר במעמד אנשייל? לא, אז הגבאי לוקח את הכסף הזה ומעלה אותו, עושה אותו לצורך ספרי תורה. מתשמישי קדושה, הוא הולך, לוקח אותו ומעלה אותו הלאה, זה מותר. מותר לגבאי למכור, ולהשתמש בזה יותר. אבל היותר של מטפחת זה רק ספרים שהם ממש עם גיליון. זאת אומרת, מתחת, נכון? חומשים זה מתחת מטפחת. אז צריך להגיד לו שהכסף יהיה מיועד לספרי תורה. להגיע את הספר תורה בעצמו. ממש תודה רבה, הרב. השם ישמור אתכם בהצלחה רבה. אמן ואמן. כל טוב. כל טוב. אגב, באמת, יש המון שאלות, כבוד הרב, הנה המאזין הזכיר ספר תורה, אז ככה נזכרתי, יש הרבה שאלות דומות, למשל, השבת הזאת, או בשני וחמישי, לנשק ספר תורה. דיברנו שבוע שעבר, נשיקת מזוזות, לנשק את ידי האבא, וכיוצא בזה, כל הדברים האלה, כדאי להימנע מהם? אז אני אגיד לך, תשמע, אני שאלתי אתמול את פרופסור גרוטו, שהוא משנה למנכ״ל משרד הבריאות, מה מותר ומה אסור, ועשינו מזה אפילו חוברת שלמה. מי שרוצה לקבל את הרשימה, אז ישלח, אני לא יודע איזה מספר, אולי מספר להשיקה. יש לי איזה מספר שאני גם, אגב, קיבלתי אותו, אולי באמת אנחנו גם נזכיר למאזינים, פשוט הרב, יש, אני עושה... הלשכה של כבוד הרב, יש מרכז קורונה, ככה זה נקרא? כן. שאפשר לשאול שאלות בכל העניינים, ואולי במספר הזה, אני לא יודע, גם אפשר לקבל את החוברת, לא יודע בדיוק. 0733-750-000. 0733-750-000. יש הרבה שאלות שהתלמידים והרב עונים בענייני המצב הבריאותי, כמו תבילה של... למקווה, תבילן אנשים ועניינים של מעשרות וכיוצא בזה, שהרבה, אני אנסה להשתדל בתוכנית הזאת אולי באמת לרכז את השאלות. אז הרב ימשיך במה שרצה להגיד על הפרופסור מהמשרד הבריאות. הוא אמר כן. שאין בעיה בלחיצת ידיים, זה דבר שאפשר, אבל הרבה מקומות מאדרים בזה ורוחצים את הידיים לפני כן, רוחצים את הידיים אחר כך, אבל זה בסדר גמור. זאת אומרת, אפשר לרחוץ ידיים, אפשר... ודאי ספר תורה, מי שרוצה להדר, עשק באוויר, גם טוב, הרגיש יותר טוב, אין בזה בעיה. הספר תורה הוא לא מדבק, ואם אדם רוצה להיזהר, מותר לו להיזהר, וזה בסדר גמור. אבל ההנחיות של משרד הבריאות, נדמה לי, לא עושות לתת יד. לא עושות לחיצת יד, לא עושות... הייתי אתמול את זה פקיד בעירייה, נכנסתי, אני מדבר לתת לו יד, הוא אומר לי, לא, לא, אסור לתת יד. כן, אנשים מהדרים קצת, מפחדים. בזה מהדרים. מה היה ברכה? מה יעשו בתי הכנסת שיש יותר מ-100 איש בבית הכנסת? אז אפשר לפצל את המניינים, אפשר... עזרת נשים אגב, אם זה מקומה שנייה, זה לא מניח, זה שתי קבוצות שונות. למרות שהתפילה אחת, אבל זה שתי קבוצות שונות, אז אפשר לפצל. זה מה שבדרך כלל עושים, עושים מפצלים. הבעיה, מה שהוא אמר לי, הבעיה זה הצפיפות. אם זה מקום מורחב,
הם אומרים 100, כי הם לא יודעים להגדיר את זה, אבל הנקודה המרכזית היא שלא יהיה צפוף מדי. לפתוח חלונות גם. כן, דברים כאלה. אבל החכם עיניו בראשו, כן, לא צריך להיות כן, שמעתי גם רבי עקיבא איגר, אם אני אותו, גם בזמנו היה מגפה, והוא הגביל ל-15, אז זה כן הלכה ממש. נכון, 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 נכון. לשמוע בכל משרד הבריאות. ודאי, מה זה, ודאי, ודאי, לא לזלזל בזה בכלל, נשמרתם מאוד נשמותיכם, זה דבר מאוד חשוב, חשוב. יש איזה ארגון, אני לא יודע אם זה מוסמך, ש... כתב לעשות את התפילה מהירה ולא להגיד דברי תורה, לדלג על הדרשה. לא, ראיתי את זה, שאלתי אותו, אמרו לי, אין שום בעיה בזה, לא נכון. ממש אין צורך. עולם כמנהגו נוהג. עולם כמנהגו נוהג. כן. יש לנו שיחה, שלום. שלום וברכה לכבוד הרב. שלום, שלום. מה רציתי להגיד לך, הקדוש ברוך הוא עשה לנו ניסים ונפלאות עם עם ישראל. למה? כל עם ישראל היו הולכים, עוזבים את הבתים, הולכים לעשות פסח במקום אחר, לא יודעים מה אוכלים, זה כשר, לא כשר, פיתות או לא פיתות, העיקר הולכים לנפש. עכשיו, הקדוש ברוך הוא עשה להם נשיב רב להיות כולם בבתים, עם ילדים, עם האישה, עם הגבר, לנקות את פסח כמו יציאת מצרים. זה מה שיש עכשיו. מה שיש לבורא עולם למעלה, מה שיש, יש לנו סודות של בורא עולם שאנחנו לא יודעים מה הם. אבל מה, אם נתן לכם הקדוש ברוך הוא בידוד, קחו תהילים, תקרו תהילים, תדברו איתו, תבקשו ממנו סליחה ומחילה, תעשו שבת כמו שצריך. איך הקדוש ברוך הוא, אם אנחנו לא פונים אליו, ולא מדברים איתו, ולא מה שכואב לנו לספר לו, הוא מרחם, אנחנו אומרים, אבל הקדוש ברוך הוא יודע איזה גבולות לבני אדם. לא כל אחד יעשה מה שהוא רוצה לכבוד הרב. צריך גבולות לכל דבר, כמה הקדוש ברוך הוא, כשיש במשטר החוקים, גם בורא העולם יש לו את החוקים שלו. כן. את ממש צודקת, ממש צודקת. אנחנו שמחים לשמוע מה את אומרת. ואני חושב שכל אחד יגיד את זה בליבו. הנה, כמה דברים טובים הקדוש ברוך הוא עושה לנו. להסתכל על הטוב בכל דבר. כתוב על דוד המלך, שדוד המלך, שהבן שלו לא עלינו מרד בו, אבשלום, כן. אז הוא אמר מזמור. אמרו לו, מה מזמור? תגיד, קינה. אומר, נכון. אם הבן שלי מורד בי, זה הכי טוב. למה? הוא לא עושה דברים רעים. אז היא אמרת, אבל לא אמרת נורא. לא, לא, עד כדי כך, אתה אומר תודה על דבר כזה, הוא אומר כן, איך גם הטוב האמיתי וכל מה טוב על הרוגי ביתר, שלא יסוחו, שיתנו לקבורה. זאת אומרת, אנחנו לפעמים מחפשים בכל דבר את הטוב שבו, אומרים תודה, וזה מביא ישוע. בדיוק. אז אנחנו תודקת. מה? הקדוש ברוך הוא עשה לנו הרבה ניצים ונפלאות הראי לנו. אני בעלי נפטר, אחרי חצי שנה הבן גם נפטר בדום לב. אני לא בכיתי. מה כאילו הקדוש ברוך הוא נתת, לקחת. זה שלך, זה לא שלי. כשאני קיבלתי אותו ועשיתי ברית, שמחתי. כשאתה רוצה לקחת אותו, אני אבקה ואני אעשה הצגות לו. הוא שלך, לא שלי. השם ישמור אותך. הלך מה אני אגיד? אני ברוך השם, תודה לאל. שמירת שבת, כמו שהלכתי, אילים, תפילות, הכל. אבל אני מתכוונת לעולם, לקראת לארץ. שאנשים יקומו ויתעוררו. אין לכם זמן, תקרו קצת תהילים. הקדוש ברוך הוא גם יקבל אתכם. אבל לא לעשות כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. סליחה, יש גבולת לכל דבר לכבוד הרב. אנחנו קיבלנו, תודה רבה לעצות שלך. כל אנחנו שמענו אותם, רשמנו אותם על ליבנו, הן נכונות. השם יברך אותך. שלום וברך לכבוד הרב. תודה רבה, תודה רבה. יישר כוח. איזה אמונה. כבוד הרב, מה הרב אומר על, היום כולם יש להם את הוואטסאפ, יש להם קבוצות, שומעים וזה, יש כל מיני חוזי עתידות, או בוא נגיד רבנים מסוימים שמדמים את מה שקורה עכשיו, או נותנים לנו תחושה שהנה, ברוך השם, לא שאני פוסל את התחושה הזאת, הנה סוף העולם, המשיח, העניינים, וכל מה שקורה זה...
הגיע הזמן, הגיע כל הקיצים, קהלו כל הקיצים, מה הרב אומר על, על הדברים האלה? זה שהמשיח פה, אין אפילו שאלה. זה ברור שהמשיח פה מתקרב בצעדי ענק. זה לא סוף העולם, זה הברכה של העולם. אנחנו נמצאים בתקופה שיש ברכה גדולה בעולם. רק אמרתי לכם קודם, התחלנו את הדיבור הזה על הכנרת. כמה שנים אנחנו מחכים שהיא תתמלא. כמה ברכה השנה הקדוש ברוך הוא השפיע לנו. אנחנו בשנת ברכה. אנחנו בשנת הצלחה, כל כך הרבה דברים. אבל הקורונה, הקורונה זה חלק מהתהליך? בטח, ברור שחלק מהתהליך. כתוב שישרצו עם מצרים. אז כתוב, לא הכל היה פשוט וחלק. היו דברים מסובכים בדרך. אבל בסך הכל, בסוף הגענו לארץ ישראל. אז לא, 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 לא נבלים ממה שהיה בדרך. זהו, גם כתוב, וינחה ויריבך. למה הדיחה? כי לא עליך לבדו יחיה אדם, כי הכל מוצאתי השם יחיה אדם. אז זהו, יש לפעמים מצב שבו כשהוא הולכות דרך הצער ללמד אותנו. הרבה דברים היו ככה דרך הצער. אבל ברוך השם. אולי זה מסמן שצריך אחדות בעם ישראל, ממשלת אחדות או... ברור, זה פשוט, מה שאתה אומר עכשיו זה הכי פשוט. הנה, אני רואה בגלל הקורונה רוצים, לא יודע עד כמה זה רציני, אבל אולי זה חלק מהסימנים, מי יודע. ברור. אוקיי, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, מיד שווים 07-22-322-9494, 07-22-322-9494. אנחנו שווים גם לשאלות המאזינים ששואלים את הרב, כבוד הרב, האם האדם שאכל בפורים ובגלל שהוא השתקר הקיא ממש את כל האוכל, אז הוא צריך לברך, היה צריך לברך ברכת המזון? לא, לא נהנה מזה, לא, אבל צריך לברך ברכת המזון, אדם הקיא את האוכל, לא, זה לא... אוי, אוי. טוב, זה קשה לשאול כאלה, לשאול. כן, אבל זו שאלה אקטואלית ששואל מה זה. אכלת וסבת או דרכת, ואם אדם מכיר, הוא לא שבע. אין פה, לא יכול לברך. כן. יש לנו כאן שאלה משומרון דווקא. מאזינה, בעלים מעוניין לדעת מה עושים בנושא התכנסות התפילה. ואם יש יותר מימה מתפללים, לצאת מהבית הכנסת, להתפלל יחיד? כמו שאמרנו, ההנחיות האלה הן הנחיות חשובות. הן חשובות מכיוון שהן לא תפגוע במקומות אחרים. אז לא צריך לספור, אבל הכלל הוא של בית כנסת צריך להיות לא צפוף. אז המאה זה כאילו מספר עגול כזה. אבל כן, אדם צריך לדעת שאם באמת צפוף בית כנסת, אז מה שאין מרווח בין אחד לאחד. אז במקרה כזה עדיף, כן, להתפעל יחיד. אולי כדאי אולי כדאי שירגנו אולי חלק מהאנשים עניינים בבית? בבית, אפשר? בבית אפשר לחלק את הבית כנסת, יש כל מיני פטנטים. ואז אפשר להביא ספר תורה לבית מהבית הכנסת? אפשר להביא ספר תורה לבית. צריך 10 אנשים ללוות את הספר או ש... כן, כן, כמו שאמרת. כן. אפשר עוד דרך לעשות, אפשר לספר תורה ספרדי, להוציא אותו בתוך ה... מתוך קופסה שלו, ואז ברגע שהוא יוצא מתוך הקופסה אפשר להעביר אותו למקום למקום אפילו בלי הסרה. כן. זאת אומרת, בדרך כלל לפי ההלכה יש עניין להתפלל בית הכנסת, אבל הפעם יש אפשר או יש עדיפות להקל, כאילו זה בסדר. כן, יש עדיפות להקל בנושא הזה כדי שלא להגיע חס ושלום למצב של מגפה, שלא נגיע למצב של איטליה, ששם זלזלו ותראה מה יצא. אנחנו לא רוצים להגיע למקומות האלה. ברוך השם, כמו שאמרת בתחילה, ראש הממשלה מנהל את הדברים בצורה נכונה, וצריך לתת כתף. לא... שמעתי שבטייבה, אנשים שאמרו זלזלו. כל אחד אמר, מה, אני אשב בבית 14 יום? אנשים הגיעו מחוץ לארץ, ויש שם הרבה בעיות. למה להגיע למקום הזה? בית לחם, כן, כן. בית לחם בכלל. חבל, אנחנו רוצים אחריות, אכפתיות. אחריות לאומית. לאומית, אמיתית. כן. יש לנו שיחה, שלום. שלום, שלום. מי איתנו? אברהם גוזמן, אריאל. כן.
רציתי לשאול את הרב שתי שאלות. שאלה ראשונה, אם אני טובל כל שבת במקווה, לפני התפילה משתדל כמו שבא השם טוב כותב, שאלה אם בדרך כלל אני טובל לטבול בלי להתקלח או לפני ולא אחרי, שאלה אם בשבת הקרובה יש עניין להתקלח עם סבון לפני ואחרי. כן, כמו שאמרת ממש בתוך הפעילה יש לך את התשובה שלך. אני שאלתי את המומחים של משרד הבריאות, אמרו לי אין בעיה במקווה, בטח לא במקווה נשים, שזה ודאי, בדרך כלל המקוואות של נשים הן מאוד מאוד נקיות, ואין שום בעיה. גם מקוואות גברים אין בזה חשש. כמו שאמרת, להתקלח לפני, להתקלח אחרי, למרות שבדרך כלל לא מתקלחים, עכשיו, מחמת הסיבה שאמרת. גם עם סבון, גם עם סבון? גם עם סבון, סבון נוסלי בשבת, כן? אם זה יום שישי, זה סבון רגיל. ושאלה נוספת, ידוע, הרב, יכול להיות שאולי הסיבה הרב דיבר שאחד הסגולות זה באמת מהברכות, אבל לא יש עוד סגולה, כמו שאנחנו רואים שגם בימי דוד, שבסופו של דבר מה עצרת המגפה בימי דוד? שדוד המלך קונה את מקום המקדש, מה שהרמב"ן מביא בסדר המדבר והרד"ק, אז אולי זה הרב דרישת המקדש, אולי להקריב קורבנות בהר הבית כמו שעצרת את המגפה, אולי גם היום לעצור את המגפה. כן, קודם כל אתה צודק, זה ודאי נכון, אנחנו צריכים לעשות כל מעמד שהר הבית יהיה בידי עם ישראל. אבל זה משימה שהיא בעיקר משימה של מלכות, של דוד, כמו אנשים כמו דוד המלך, שזה בידיים שלהם. אנחנו צריכים באמת לרצות, אנחנו צריכים להתעורר ברצון. זה גם כמו שהרמב"ן שם אומר, שבאמת למה המגפה הייתה על העם? הרי לדוד המלך אמרו שהוא לא יבנה את בית המקדש. אז אמרו שהרמב"ן שם אומר, אם אני לא טועה, שהעם היה צריך לדרוש בעצמה, העם צריך לבנות, זאת אומרת, גם אם המלכות עדיין לא במקום, אנחנו צריכים לדרוש ולדחוף אותה קדימה. אתה צודק לחלוטין, וזה דבר חשוב. אגב, זה אולי, זה כל אין של הקטורת. הקטורת זה גם כן, אנחנו לא קוראים פשוט קטורת בשביל טקס. כדי להתחבר באמת להר הטוב הזה והלבנון, לריח הטוב של בית המקדש, לריח החיים של בית המקדש, ומתוך כך להשתוקק לו יותר, ולבקש אותו, ולרצות אותו יותר. אבל באמת, הערת הערה נכונה, חשובה מאוד. ברוך תהיה, תודה רבה. תודה רבה לרב, להתראות, שבת שלום. שבת שלום. שלום, תודה רבה. יש לנו עוד שאלה, כבוד הרב, לגבי פורים. איך אנחנו יכולים להמשיך את אור של פורים לתוך השגרה? אז מישהו פעם אמר שזה ההבדל בין מה שאנחנו אומרים בחנוכה. רבת את ריבם בשן עבר, דנת את דינם, נקמת את תקמתם, הכל בשון עבר, ובין פורים שאתה אומר, הרב את ריבנו והדן את דיננו, והנוקם את נקמתנו בשון הווה. כי פורים, האור של פורים באמת לא עוזב אותנו. ויש איזה מאמר שכותב האדמו"ר מחב"ד, הוא אומר שאם אדם מתבונן בחיים, הוא רואה שהניסים של פורים, הם אף פעם לא נפסקים. הם כל הזמן רק צריך לפתוח את העיניים ולהתבונן. ולא עוד הוא לא אומר יותר ממה שהיה פורים ממם עוד אחד ואסתר, זה הניסים שקורים היום. רק תפתח את העיניים ותסתכל, תראה שיש היום ניסים יותר ממה שהיה לי מפורים. שימשיכו בעזרת השם. רואים אותם, רואים כפי שהרב אמר בהתחלה. כבוד הרב, יש צורך לדאוג ואולי זה חוסר ביטחון ולקנות, לאגור מצרכי מזון עכשיו? אז זה באמת שאלה חשובה. תמיד טוב לאדם שיהיה לו, אבל לא צריך רק צריך לזכור שעוד פחות מ-30 יום זה כבר פסח. אז לא לקנות דברים שהם חמץ. וגם אם אתה קונה משהו, נגיד תירס, או דברים כאלה, אז לא כתוב עליו קשר לפסח. אתה יכול לקנות ולשמור אותו בצד, מכיוון שזה לא חמץ. אתה לא יכול להשתמש בו בפסח, אבל אין בזה בא לראה ובא להימצא, לכן זה הדרך, אפונה ודברים אחרים. אבל חמץ ממש, אל תקנה דברים שישארו לך לפסח עצמו. אני ביררתי, עדיין לא הגיעו המצות, זה דווקא רעיון לקנות מצות. כן, מצות יותר, בטח. אבל עדיין לא מוכרים אותם בחנויות, אני חושב. אגב, יש לנו שאלה כאן, כבוד הרב, לגבי אדם שקונה עכשיו מבצעים של בשרים ועופות ודגים, ואין להם הכשר לפסח, זה בסדר? בסדר גמור, אין שום בעיה בזה. אפילו שהם מלוחים ואני יודע מה,
תחונים, אין בזה שום בעיה, כן? אם יש בזה תוספת של משהו, כן, אבל... לא, קצב, תוחן את זה, ו... אין שום בעיה. במכונה רגילה של כל השנה, אין שום בעיה. כן. אפשר להשתמש בפסע. כן, כן. טוב, יש לנו שיחה, שלום. שלום, כבוד הרב, רציתי לשאול, בעוד שבועיים בעזרת השם, ראש חודש ניסן, נברך בעזרת השם על פריחה שיש פירות הדר. וכתוב בהלכה, אין לברך על אילנות שידוע שהם מורכבים. רציתי לדעת אם אפשר לברך על פירות הדר. המורכב שכתוב שעשו, זה מורכב שההרכבה עצמו עשוה. אני לא מכיר את ההרכבה של פירות הדר, אם זה הרכבה מותרת או הרכבה עשוה. אבל אם זו הרכבה עשוה, כמו שאמרת, עדיף לברך על עצים אחרים. כי בדרך כלל מדברים שזה מורכב עם חושחש, או שהיו, הרכיבו אותם פעם עם חושחש. אני לא מכיר, לא יודע להגיד לך, לא מכיר את המציאות בזה, אבל הכלל הלכתי שאתה אמרת הוא כלל נכון. אם יש עץ שהוא מורכב על פירות של איסור, לא מברכים על הברכתם, אם יש אדם ספק, דבר אחד הוא עצים אחרים. לא חסר עצים פורחים בארץ ישראל, בוודאי לא השנה. ברוך השם. שאלה שנייה רציתי לדעת, ברכת שהחיינו על תפוחים, כל השנה יש לנו ברוך השם תפוחים, אבל יש לפעמים תפוחים שרק מופיעים בקיץ. רציתי לדעת אם לברך עליהם שהחיינו, או שמכיוון שהם נמצאים כל השנה, אין לברך. אם יש דבר שניכר חידושו, אז אתה יכול לברך. באמת בתפוחים קשה לדעת אם ניכר חידושו, כי גם אתה מקבל אותם אחרי זמן, יודעים לשמור אותם ככה שזה יראה כאילו זה חדש. אז כשיש ספק, אתה לא יכול לברך. אבל אם יש לך דבר שניכר חידושו, אז אתה יכול לברך עליו. ובתפוחים, כיוון שיש להם שמות שונים וטעמים שונים, זה שיהיה לך תפוח אחר, ויש לך את התפוח מהסוג החדש, עם השם החדש, והטעם החדש, אתה יכול לברך עליו. בשאלה האחרונה, כבוד הרב, שהעלתה לנו בלימוד, לגבי נטילת ידיים, לדבר שטיבול במשקה, כמו פרי או עוגה תבולה במשקה, או אפילו נטילה לפני לחם. אם אדם נטל ידיים לסירוגין, במקום לנטול כל פעם ימין קודם שלוש פעמים, ואחרי זה שמאל שלוש פעמים, הוא נטל בסירוגין נטילת ידיים. האם הנטילה עלתה לו לכתחילה או בדיעבד? עלתה לכתחילה. עלתה לו לכתחילה גם לסירוגין. כי מעיקר הדין בנטילת ידיים מספיק פעם אחת. שאוכל מספיק פעם אחת. איך אנחנו מאדרים איתו שלוש פעמים, זה עידור. ולכן אם הוא נטל לסירוגין, זה קודם כל, בפעם הראשונה כבר יצא יד רחובה, ושהוא הוסיף עוד פעמיים, רק הוסיף לו ברכה. תודה רבה, כבוד הרב. ברוכים תהיו, שאני מברך אתכם בכל מכל כל. אמן, וכן אתמור. תודה רבה, תודה רבה. אז אני רוצה להודיע שוב פעם לציבור המאזינים שיש מענה הלכתי בעקבות מגפת הקורונה, בית הוראה בהדרכת הרב הגאון הרב שמואל אליהו שליטה, ערוך לתת מענה לשאלות שנוגעות למגפת הקורונה. מוזמנים לפנות באחד הדרכים הבאות, בטלפון או בוואטסאפ 0733-750000 0733 750000. בית ההוראה פועל מטעם איגוד רבני הקהילות, בו מ-70 רבנים מוסמכים במקרה הצורך. השאלות יועברו לרב שמואל אליהו. וגם אפשר לשלוח הודעה עם המילה בית ההוראה בנושא קורונה למספר 058-452-5200. 058-452-5200. אפס. שאלות בענייני הקורונה, ויש הרבה כאלה כפי שאנחנו שומעים כאן בשידור. אני מקווה שזה יסתיים מהר וכבר נהיה בעזרת השם אחרי כל הסיפור הזה. ושאף אחד מעם ישראל, כפי שאומר הרב, כמו שמאחלים, שאף אחד מעם ישראל לא יקבל את המחלה הזאת. אמן. אמן. יש לנו שיחה, שלום. שלום. בבקשה, מי איתנו?
שמי ענת. כן. רצינו לשאול שאלה, כבוד הרב. הבת שלנו נמצאת בהודו, אנחנו משפחה דתית. רוצה להקדים את הטיסה בגלל כל המצב, ואומרים קודם כל שמבטלים מלא טיסות חזרה לארץ, והטיסות, יכול להיות שיהיו טיסות רק בשבת. מה עושים? לא הבנתי. הם נמצאים בהודו והם רוצים להגיע? כן. אסור לנסוע בשבת. זה לא סיבה להיתר. זה לא נקרא פיקוח נפש? לא נקרא פיקוח נפש. יכולים לבוא יום אחרי. אם לא יהיו טיסות, מה עושים? כי מבטלים טיסות. מבטלים טיסות זה נכון, אבל זה לא נקרא פיקוח נפש. אלא אם כן הם עולים לפני שבת. זה אולי, אבל אני גם, זה כמו שכתוב שאדם עולה לספינה לפני שבת. אולי. אבל אם עולים בשבת עצמה זה ודאי אסור. יש מדינות ערב שהן באמת בגדר סכנה, אני לא יודע אם הודו, אבל איטליה או סין, שכן יהיה מותר. שאלה קשה. האם מותר לעלות על מטוס באיטליה בשבת כדי לעבור לארץ ישראל? אני חושב שיותר נכון לחכות למוצאי שבת. בוא נאמר, אם זה טיסה האחרונה באמת מאיטליה, שאלה, אני מעדיף לשאול בפרטי, לא בשידור. יש את המספר, גברת, רשמת אותו? מה? יש מספר, כן, שתוכלי לשאול שם, אז אני אתן לך ברשותך שנייה עוד פעם, 0733-750-000. את יכולה גם בוואטסאפ וגם בשיחה רגילה. 0733-750-000. כן, 4 פעמים 0. אוקיי. בהצלחה. תודה, שלום. שבת שלום, חזקי איזה שיהיה בריאות ושיצאו מעמק הבכה. אמן, אמן ואמן. תודה, כבוד הרב, תודה לכם. שלום, שלום. הנה, זו שאלה באמת שצריך עליה כובד ראש, כפי שהרב אמר בפרטי. כבוד הרב, רוצים לשאול את דעת כבוד הרב, גם בנושא שר הביטחון, שבתקופתו מאשרים לאכול בשר חזיר בצבא, איך ייתכן דבר כזה? אני לא מאמין. ככה קיבלתי שאלה עכשיו. קשה לי להאמין, ואם כן, אז צריך אולי לידע אותו. אתה אומר לי, אני אבדוק את זה בית השם יד אחרי השידור. כן, שאלה שקיבלנו, אני מקווה שזה לא נכון העניין הזה. כבוד הרב, יש לנו כאן שאלה. לגבי לימון חתוך בלילה במקרר, אפשר? לימון חתוך זה לא כמו בצל ושום, בבצל ושום יש בעיה, ולימון חתוך אין בעיה. לא חייב להיות מכוסה. לא חייב להיות מכוסה. כן. אפשר להשתמש בו גם אם הוא חתוך, גם אחרי לילה, לא שורה עליו רוח. כן. כבוד הרב, מה אומר על העניין, או לרב יש עצה לגבי החתונות, שיש הוראה כפי שלא יותר ממאה איש? מה יעשו אנשים שהוזמנו, או אנשים שיש חתונה מעל מאה איש? אתה שואל שאלה שכמעט כל שעה שואלים אותה, בימים האחרונים. אשרי ישראל. התשובה היא תשובה אחידה לכולם, לא לבטל חתונה. גם אם זה 100 איש, אז 100 איש, תעשו 100 איש גברים, 100 איש נשים, ומחיצה באמצע, אז גם בסדר גמור, יהיה לך 200 איש. אבל לא לבטל חתונות, לא לבטל שבת חתן, לא לבטל שירי הברכות. להפך, בזמן הזה יש מצווה להוסיף שמחה, להוסיף טוב להודות להשם. שרח שאתם זוכים, יש סיפור לי מישהו, שפעם אמר לי, זה הסיפור הכי פלא על הרב אליהו. ככה הוא אמר לי. הוא אמר לי, הוא היה מנגן בחתונה, והחתונה לא עליכם נפל ביום של גירוש קטיף, גוש קטיף. וכולם היו עם פנים של תשעה באב. כשהרב נכנס לעולם, גם הוא היה פנים כאלה. כולם בצער, כולם בעוגמת נפש, כולם בכאב. והוא אומר, אני היה מנגן, אמרתי, אם לא הייתי מתחייב, לא הייתי בא. והתחייבתי. וככה אני מכין את עצמי שעתיים, שלוש של צער. הרב נכנס באמצע
באמצע הדרך מהכניסה של האולם עד למקום החופה, הוא עוצר, הוא ככה מתבונן לזה ככה פנימה, זה זמן קצר, ומחליף את הפנים שלו לפנים של שמחה, פנים זוהרות, פנים מהירות, ומי אותו רגע, הוא את כולם מקפיץ מהכיסאות, את החתן והכלה הרים להם את הראש, הביא להם אור על הפנים, אומר לי, הוא מסתכל עליי מרחוק, מצווה עליי לנגן בכל העוצמה והכוח, אומר, אני הייתי בהרבה חתונות בחיים שלי, מנגן, זה היה מקצוע שלי, חתונה שמחה כמו החתונה היא לא הייתה לי מעולם. אז אני אומר את זה לכל חתן וכלה, תדעו לכם, אתם מתחתנים בתקופה הזאת, כל מי שבא ייקח על עצמו להפוך את החתונה של 100 איש האלה לחתונה הכי שמחה בעולם. כן, הנה, יש לנו דוגמה. חיה. יש דוגמה. מתח. כן. אז אולי אפשר לעשות משברות, 100 ייצאו, 100 ייכנסו. 100, בדיוק, זה יצא. 100 יאכלו את המנה הראשונה, 100 את המנה השנייה. העיקר לא לבטל, העיקר לשמח אתם וכלה. כן. יש לנו עוד שיחה, שלום. שלום. תגביה את הכל. כן, מאזין. כן, ערב שבת שלום. רציתי לשאול את הרב, האם הייתה איזושהי הנהגה מסוימת מאחרי פורים ועד פסח שהרב אליהו היה עושה, או לקראת ראש חודש ניסן. האם הייתה הנהגה מיוחדת של הרב? היו הרבה הנהגות, אבל הדבר שאולי היה מאוד מהדר בו בתקופה הזאת, זה להכין קמחא דפסחא. ומפורים היה גם מלמד את ההלכות וגם משתדל, כי עכשיו, כמו שאתם כולנו יודעים, הרבה בעלי עסקים נפלו, הרבה אנשים פותרו, הרבה כוללים נסגר להם התקציב. אתה יודע, הבורסה נפלה עכשיו בוול סטריט ב-7% כמדומני. רוב האנשים אומרים, מה זה נוגע לי? זה לא נכון, זה נוגע לכל אחד. כי כשהבורסה העולמית נופלת, אז כל התורמים הגדולים נכנסים למצוקה כלכלית. ואז כל מיני מוסדות חסד וגמחים ומוסדות צדקה חשובים פתאום עומדים עם שוקת שבורה. אז מצווה גדולה, עכשיו זה יותר מכל זמן אחר, לעזור כיכולת אנשים שכל שנה קיבלו קמחא דפסחא מאיזה ארגון צדקה, ועכשיו הארגון אין לו מאיפה לתת. הכל מתחיל ממה? מהבורסה שנפלה בניו יורק. וכל הבורסות בעולם כעת נפלו. וגם בעתיד כנראה שזה בימים הקרובים, בשבועות הקרובים, כמו שזה נראה בדרך השכל, לא, אלא אם כן נמצאו את הפתרון של התרופה. אז זה יותר, אם, אתה יודע, אם נמצאו את הפתרון של התרופה, זה יותר משדה לוויתן. הרווחים הכלכליים יהיו שם. אולי שעם ישראל ימציא, ככה הבעיות הכלכליות שלנו יפתרו. כן, זה צריך להמציא, ואז יפתרו הבעיות הכלכליות גם. כן, בעזרת השם. תודה רבה לך, מאזין. ואנחנו ממש רוצים להודות לרב, הגענו ממש לסיום התוכנית. תודה רבה, כבוד הרב, על כל העצות והדברי תורה, וגם על הברכות, שנזכה שבוע הבא לדבר על נושאים אחרים כבר בעזרת השם. כן, תודה רבה לכם, כן. זה על החסן של גלי ישראל שמאפשרת לנו לדבר עם עם ישראל דברי תורה, איזה זכות, יהיה רצון שיברך את כל האחסניה, את כל הבעלים, את כל המפיקים, את כל העובדים, את כל עם ישראל שיזכו רק להביא אור לעולם וברכה. אמן. וכן למור, כבוד הרב, תודה רבה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, אנחנו נפרדים. תודה רבה לחזקאל בן שמואל. שתהיה לנו שבת של התעלות והתבודדות ושמחה, למרות הקורונה.